אם היינו צריכים לבחור סיבה אחת לכך שעסקים צריכים ליצור הרבה סרטונים, היינו בוחרים את הסיבה הזו, אופטימיזציה למנועי החיפוש. לא רק שקידום אתרים הוא בעצם הבסיס לנוכחות אינטרנטית של העסק שלך, אלא שהוא גם הוכח כבעל השפעה ישירה על השורה התחתונה, על ידי הגדלת המעורבות, ההמרות, ובסופו של דבר ההכנסות. קידום אתרים מושפע מוידאו הרבה יותר ממה שהרבה אנשים מבינים. למעשה, ישנן חמש דרכים מרכזיות שבהן תוכן וידאו יכול לשפר את מאמצי ה-SEO שלך, שבהחלט שווה לך להכיר. 1. לגוגל אכפת מוידאו, מה שאומר שצריך להיות אכפת גם לך. אחת הדרכים המרכזיות שבהן תוכן וידאו יכול לשפר את ה-SEO שלך, קשורה לאלגוריתם החיפוש של גוגל. שים לב, גוגל מעריך שני דברים עיקריים, איכות התוכן והרלוונטיות שלו למונחי החיפוש. כדי לקבוע את שני אלה, גוגל מסתכל לא רק על הטקסט בדף מסוים, אלא הוא גם סורק סוגי מדיה אחרים, כדי לראות בדיוק מה יש לך להציע. אם באתר שלך יש לא רק טקסט אלא גם תמונות ובמיוחד סרטונים, זה אומר שהדפים שלך מגוונים כמו שהם אינפורמטיביים, גוגל מתגמל על כך בדירוג יותר גבוה. 2. וידאו הוא מכונה לייצור תנועה. אחת התכונות המרכזיות הנוספות שגוגל מסתכל עליהן בעת קביעת דירוג החיפוש, היא כמות התנועה הנכנסת להטרחה. אם לאתר שלך יש כמות גדולה של מבקרים, סביר להניח שהם מגיעים מסיבה כלשהי, וסביר להניח שאנשים אחרים שיחפשו מונחי חיפוש דומים, יחשבו שהתוכן שלך מעניין. יש סיכוי גבוה יותר שאנשים יבקרו באתרך על ידי צפייה בסרטון ביוטיוב, או בערוצי מדיה חברתית אחרים, מאשר בכל סוג אחר של תוכן. זו אחת הסיבות העיקריות לכך שכל כך הרבה עסקים בארצות הברית משקיעים בתוכן וידאו. ככל שתיצור יותר סרטונים, כך תוכל למשוך תנועה איכותית יותר אל הדפים באתרך, ותנועה איכותית תחזק את ה-SEO הכולל של האתר שלך בטווח הארוך. 3. הגדלת זמן השהייה של המבקרים באתרך. אחד הפרמטרים המשמעותיים המשפיעים על דירוג אתרים בגוגל, הוא זמן שהייה באתר. ככל שאנשים מבלים יותר זמן באתר, אתר זה מקבל דירוג יותר גבוה בתוצאות החיפוש של גוגל. אם יש לך כמות גדולה של תנועה נכנסת, אבל האנשים האלה עוזבים אחרי שניות בודדות, ברור שהתוכן שלך לא עוזר לאנשים שמבקרים באתרך, והם הולכים למקום אחר כדי לקבל את התשובות שהם מחפשים. וידאו, לעומת זאת, ישאיר אנשים באופן עקבי יותר בדף שלך לפרקי זמן ארוכים יותר. יש סיכוי גבוה יותר שאנשים יצפו בסרטון מאשר יקראו פוסט בבלוג, גם אם שני אלה מנסים להעביר את אותו התוכן. על ידי הסתמכות על וידאו כדי להגדיל את משך הזמן שמישהו מבלה בדפים באתרך, אתה מקטין משמעותית את שיעורי היציאה מהדפים האלה, מה שבתורו עוזר לגוגל להחליט לדרג אותם יותר גבוה בתוצאות החיפוש. 4. אנשים מטמיעים סרטוני יוטיוב באתר שלהם. קישורים נכנסים הם אחד הגורמים העיקריים לדירוג אתרים בגוגל. ככל שיותר אנשים מקשרים לסרטוני היוטיוב ולאתריך, כך המותג שלך נתפס כבעל סמכות רבה יותר. ככל שיש למותג שלך יותר סמכות, כך הדפים באתריך מדורגים גבוה יותר בתוצאות החיפוש של גוגל. כשאתה מעלה סרטון ליוטיוב, אתרים רבים באינטרנט מטמיעים אותו באתר שלהם באופן אוטומטי. בנוסף, בעלי אתרים נוטים לשפר את המאמרים שלהם על ידי הטמעת תוכן רלוונטי מיוטיוב. כל הטמעה כזו של סרטון היוטיוב שלך מעבר לכך שממתגת את העסק שלך לצופים בסרטון, גם יוצרת קישור לסרטון היוטיוב שלך. הטמעת סרטון היא למעשה קישור אינטראקטיבי, ולמרות שזה לא קישור ישיר לאתר שלך, הרבה כוח מועבר לאתריך בצורה עקיפה דרך הסרטונים שלך ביוטיוב. ולהזכירך, העלאה של סרטון אחד יוצרת הרבה הטמעות אוטומטיות באתרים ברשת באופן מיידי. 5. וידאו עוזר לשפר את הערך של ה-SEO שלך. ארבעת הטיפים הראשונים התמקדו בדרכים שבהן סרטונים גורמים לאתריך לקבל דירוג יותר גבוה במנוע החיפוש של גוגל. אך גם לאחר שהקידום האורגני על ידי סרטונים מתחיל לעבוד, לא עשית כלום אם באתר שלך אין המרות, וגם כאן יש לסרטונים השפעה חיובית. מחקרים הוכיחו שצפייה בסרטונים מכפילה את הסיכוי למכירה פי 2, אז לא רק שסרטונים יעזרו לך לשפר את הקידום האורגני של האתר שלך בגוגל, וכתוצאה,
להגדיל את התנועה האורגנית של לקוחות פוטנציאליים להצרכה. סרטונים שיווקיים המוטמעים בדפי המכירה ישכנעו את הלקוחות לקנות את השירות או המוצר שלך. כך שבשורה התחתונה, סרטוני SEO לא רק ממתגים את העסק שלך ומקדמים את האתר שלך קידום אורגני בגוגל, אלא הם גם מכפילים את כמות המכירות בדפי המכירה באתר שלך, ולמעשה אחראיים להגדיל את ההחזר על ההשקעה שלך בקידום אורגני על ידי וידאו שוב, ושוב, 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 ושוב. למה לעשות קידום אתרים על ידי סרטונים בשיווק נט? אם יש לך כבר מאמרים באתר, שים לב למה שיש לנו להציע לך, אנחנו נמיר את המאמרים באתריך לסרטוני פרזנטור דיגיטלי אנושי, כמוני. ויש לנו מגוון רחב של פרזנטורים דיגיטליים לבחירתך. לאחר שהסרטונים שלך יהיו מוכנים, אנחנו נקדם אותם באופן מיידי בתוצאות החיפוש הראשונות של יוטיוב, תוך כמה ימים בלבד, עד חודש אחד לכל היותר. שים לב, כ-20% מהסרטונים גם ידורגו בעמוד ראשון בגוגל. לאחר מכן תוכל להטמיע את הסרטונים באתרך, או שאנחנו יכולים לעשות גם את זה עבורך, וזהו, כל מה שנותר לך לעשות זה לחכות, ולא הרבה זמן, תוך כמה ימים עד חודש ימים בלבד, אתה תראה שגם האתר שלך מדורג יותר גבוה בתוצאות החיפוש של גוגל, שיטת קידום הסרטונים ביוטיוב ובגוגל, וקידום אתרים באמצעות וידאו בלעדית רק לנו, ופותחה על ידי מומחה שיווק באינטרנט עם ניסיון של 19 שנים בקידום אורגני בגוגל, ארתור קלנדרוב, בתאום שיחת ייעוץ ללא עלות עם ארתור קלנדרוב, לחצו על הקישור או מלאו פרטים בטופס. בהצלחה!